みなさんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。イブラパニット、イエーイ、עוד פעם イブラパニット。אז אני משחררת סרטון בערך פעם בחודש, אבל הפעם אנחנו נדבר על שמות, שלוש שמות ישראלים, וביפנית הם אומרים משהו אחר. אז אנחנו נדבר על איתי, משי ודנה. אז אם זה השמות שלכם, תגיבו לי פה למטה. אז בוא נתחיל. אז השם הראשון, איתי. איתי אומר ביפנית כואב. אז למישהו כואב, נגיד הברך נפל, אומר איתי, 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 איתי. אז השם השני, משי. משי אומר כרטיס ביקור, או גם ארוחה או אוכל, אחד מאלה. מילה שלישית, דנה. יותר נכון דנה סן, שזה אומר בעל. אז בדרך כלל ביפן, כשמישהו מציג מישהו, אז אומרים בכבוד, אומרים סן, כאילו מרו גברת. אז אם קוראים לך דנה ויקראו לך דנה סן, אבל ביפנית זה אומר בעל או בעלי. אוקיי חברים, זה כל המילים וכל השמות. אני מקווה שנהנתם מעברית פנית, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, יש לי עוד איזה שני סרטונים על עברית פנית, תציצו בהם, הם ממש נהדרים. ואם אתם רוצים לשמור איתי קשר, זה אפשרי בוודאי. יש לי סנאפצ'אט, פייסבוק, אינסטגרם, כל מה שאתם רוצים פה בתיבת המידע למטה, וזהו. ג'נס! עברית פנית! כולם חיכו לי עברית פנית, אחד מהבקשות הכי גדולות שלי, שלכם, לסרטון הזה. אוקיי, עכשיו עשיתי לכם סרטון מיוחד יותר, קצת שונה, זה לא רק נלמד מילים יפניות, אלא גם נלמד...